מניין לעיקר שירה מן התורה. כן? איפה לומדים? יש כזה עניין לשבת לשיר? אולי זה ביטול תורה? תחת אשר עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. איזו היא עבודה שבשמחה ובטוב לבב, ואומר זו שירה. זאת אומרת, למה באים כל הקלעות? כי לא שרים. מה זה עבודה שנקראת בשמחה ובטוב לבב? זה לשבת לשיר. כל גדולי ישראל, ענקי ישראל, חיברו שירים. נשחי חיבר שירים, אבא מאיר, בדו, כולם ברבי יצחק, כמו הצירה, הרבה, אבא סאלי, סאלי גדולי ישראל, חיברו שירים. זאת אומרת שאין להם עבודה כזאת, אין להם שבת לשיר. חיברו שירים. יש עבודה. זה עבודה, צריכים לשיר. שבת לשיר. לכן, כשיש את ההזדמנויות לשיר, שירי שבת, שירי מוצאי שבת, שיכול לזכות, מתי שזוכים, זמירות הבוקר, תפילות שלנו, ברוך השם, הלל. עבודה כזאת, קוראים לה לשיר. זו עבודה שמגנה על האדם מכל הקללות, מכל הצעות של העולם הזה.